כמו שאתם רואים או שומעים, אני חולה מת. וביקשתי מכם בסטורי באינסטגרם שלי לשלוח לי את השיטות הכי טובות כדי להעביר את החולי. בואו נראה מה הם ונדרג אותם. ומזל שרולי לא יכול להידבק ממני. קורא לו הכוכב, אז עקבתם אחריו. הוא עושה תוכן מדהים, מתחרז עם סוס, תלחצו פה על הפלוס. הדבר הראשון שהרבה מכם רשמתם לי זה מקלחת חמה. זה נשמע מעולה, אבל לצערי אני לא אצלם את עצמי מתקלח. מקלחת חמה מקבלת במדד החולי 7 מתוך 10. מצוין, הרגשה מעולה כשאתם בפנים, כשאתם יוצאים אותה הרגשה מסריחה וזה עובר. הדבר הבא הוא לישון ליד בצל וננה. מה? הנה הבצל, אין לי ננה, אבל בוא ננסה. אחרי 20 דקות ליד הבצל אני יכול להגיד לכם שזה פתח לי קצת האף, אבל עשה סירחון בכל החדר. 3 מתוך 10 במדד החולי, עובד קצת, אבל לא שווה את הסירחון. רשמתם לי כאן תרופת סבתא, לשים בכוס כפית מלח, כפית שמן זית, חצי כפית סוכר, להרבה ולשתות. לא נראה לי שזה כזה תרופת סבתא, אבל בוא ננסה. טוב, בוא ננסה, קצת מזה, אין סיכוי. תרופת סבתא. איך, אין מצב. שומעים? אין סיכוי. איך, 0 מתוך 10, לא מועיל, חרטה. אם אהבתם ואתם רוצים עוד מהתוכן הכי שווה ברשת, אל תשכחו ללחוץ פרפוס, תצטרפו למשפחה, ואל תשכחו לעקוב גם באינסטגרם, זה השם שלי בכל הפלטפורמות, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.